שבוע שעבר למדנו פרק חף וב, עוד חף וב, עוד חף זין. שערי העבודה לרבנו יונה, זכותו להגיד למקור ישראל. הכוונה באומרו בכל לבבך. בכל לבבך שלא יהיה לי ברכה חלוק בבורערך. כלומר, מסופק הוא אם הוא ואם אינו מצוי. שאומר לך, נכח פעמים שהוא מצוי, ואומר לך פעמים שהוא לא מצוי. שמר לך לבך פעמים מצוי ופעמים אינו מצוי. שנאמר, עוד לא זה מתחיל, שנאמר, וידעת היום ושבותי לבבך. אלא שתדע בכל לבבך את בורך בלי שום ספק כי הוא מצוי, שנאמר וידעת היום ושבותי לבבך, כי אדוני הוא האלוהים. הוא בא להוציא מלב הכופרים כת הפילוסופים, שלא השיגו את דברי האלוקות, והיו אומרים שאין הבורא מצוי. עליהם אמר כתוב, כי חשוב השם ויאמרו לא הוא, כלומר אינו מצוי. זהו שאמר וראו אתה כי אני אני הוא, ואין אלוהים ממדי, אני אמית ואחיה, מחצתי ואני ארפא, ואין מידי מציל. כלומר שאני מצוי ואין אלוהים ממדי, ואני יחידו של עולם. עוד יכוון במילת בכל לבבך שולה לבך חלוק, כלומר שולה מקצת לבבך לעבוד את בורך, ומקצת לבבך לעבוד את עצמך למלות אהבתך. אלא שתעבוד לבבך בבורך בכל לבבך. לא תרצה בדבר אחר, אלא אם כן תדע שהוא רצון בורך. כי ממור יאמר העבד אל אדוניו, כל אשר תאמר אלא יעשה חוץ מדבר זה. כבר פרה כל אדוניו מעליו, ואין לו אדון. כי אינו עושה בעבודת אדוניו, רק מה שהוא רוצה. על כן אין העבודה שלמד שיקבל עליו לעבוד בכל לבבו, כלומר לקיים כל מצווה. להישמר מכל עבירה, ועל זה נאמר בתורה, ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת. מה שזה שלא יקים, פירוש שלא יקים ויקבל עצמו לשמור ולקיים את כל דברי התורה. שאם אומר בליבו לא לשמור מן העבירה ידועה או שלא לקיים מצווה ידועה, הנה הוא בארור, כי כבר הוא פרק עול שמיים מעליו. אז קודם כל הולך לתחילת הדברים של הרב. בכל לבבך שלא יהיה לי בך חלוק. מה זה חלוק? פעם כך ופעם כך. לעתים חלים, לעתים שוטה. פעמים הוא בריא, פעמים הוא שוטה. אלא מה? לדעת שהקדוש ברוך הוא מצוי בכל זמן, בכל עת, בכל רגע נתון, ומעולם ועד עולם. לא עזב ולא עוזב ולא יעזוב השם. כי לא איתו שאדוני יעמו ונחלתו לא יעזוב. הקדוש ברוך הוא תמיד מצוי ונמצא עם האדם. בשעות הקלות, בשעות הטובות, בשעות השמחה, וחס ושלום גם להפך. אף פעם, אין רגע אחד שהאדם נמצא בלי השגחה פרטית מהבורא יתברך. וזה כל אחד צריך לדעת. ויש איזה קשקוש בשכל של האדם, או כמו כת הפילוסופים שהוא מביא, שאומרים שהשם חלילה, לא רוצה אפילו לחזור על השטויות שלהם. אבל זה צריכים לדעת, הבורא יתברך. דוד המלך אומר, כוס ישועות אשא, ובשם אדוני אקרא. צרה ויגון אמצא, ובשם אדוני אקרא. זאת אומרת, גם הדברים הטובים, וגם הדברים שחלילה נראים לו, נראים לו, כי סוף כל סוף הכל בסך הכל הולך למסלול אחד, שהכל מן דעביד רחמנא לטב עביד. כל לטובה. רק זה שאתה לא רואה את זה, זה בגלל חסרון הידיעה שלנו בהמשך הדרך. אנחנו רואים חצי תמונה. חצי תמונה, בשביל זה אנחנו שופטים לפי רגע. האדם לא יודע מה טוב לו. לפעמים האדם חושב שמשהו טוב לו, הוא לא יודע שזה רע לו. אם משהו חושב שהוא רע לו, הוא לא יודע שתכליתו לטוב. אתה לא מבין כלום מהחיים שלך, אתה רואה רק חלק מהמציאות. ולכן זה חסר. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, קבל ואבן ישראל, השם אלוקינו. השם זה רחמים, אלוקינו זה דין. יבוא האדם יחשוב חס ושלום, בר מינן, חוץ מהדעות הכפרניות הללו, שחלילה יש שניים, אחד שמטיב, אחד שעושה רע. אוי ואבוי, חס ושלום. השם אלוקינו, השם אחד, דע לך, גם הטוב וגם הצד השני, הכל זה אחד. הכל בא מצד אחד והכל זה לתכלית אחת, לתכלית הטוב. האדם צריך לדעת, כל החיים לחיות באמונה שלמה. אמונה שלמה זה שלם, אין חצאים, כן, תראה, אבל, אין אבל. למה? יאמרו הגויים. גוי אומר למה. יהודי לא שומר לא שואל למה, יהודי אומר ככה. אשרי העם שככה לו. למה? ככה. כך ציווני בוראי, כך רצה השם, מה אכפת לי, מה אני יודע?
מה אני מבין? מה מבין האדם שחי פה בעולם הזה 70 שנה לגבוש 80 שנה, מבין בחקר עולם? אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. נכון, יש זמנים, ירחם השם, זה נקרא ימי שנאה, ימים של בעיות, ימים של חושך, ענן וערפל, נראה שחס ושלום כאילו השם עזב אותך, השם לא רואה אותך, אפילו גם, דוד המלך אומר, גם כי אזעק ואשווה, סתם תפילתי. כך דוד המלך אומר, אתה יודעים מה זה? זה לא אתה, אני. דוד המלך, זה נביא, זה בן אדם שמדרגות שלו, אנחנו נראה לו, השגה בבבבב. סתם תפילתי. דוד המלך רבותיי לנו נרדף יותר מהאדם הזה בחיים, להסתכל מזה, דוד המלך רבותיי זה אדם שעבר איסורים בכל צורה, בכל מה שתחלום הוא עבר. נרדף, היה נרדף מאז ילדותו, היה בודד והיה מנודה לאחיו. מוזר הייתי לאחי ונוכרי לבני אמי. היו קוראים לו ממזר. היו אוכלים עם אבא שלו שהיה גדול הדור. לא סתם תגיד איזה אבא מחרבת שם עליך פס. גדול הדור. ישי אבי דוד זה אדם שמת בלא חטא. הוא נפטר רק בעתיו של נחש. אם לא היה חטא של נחש הקדמוני, חטא של אדם הראשון נשא חי לעולם. אם לא הייתה הגזרה של שהקדוש ברוך הוא אמר מאפר באת ואפר תשוב, הוא לא חטא מעולם. הגמרא אומרת, ישי אבי דוד נכנס באוכלוסה ויוצא באוכלוסה. אתם יודעים מה זה? אני נותן דרשה, נכנס באוכלוסה ויוצא באוכלוסה. 600,000 איש. אתם מבינים על מה מדובר? זה מטורף. האדם שנחשב, לא תגיד איזה אחד. הוא אומר לך, צא אחותה, תאכל בחוץ, אתה לא איתן. האחים שלו מסתכלים עליו כמו איזה מנוג'ה. מוזר הייתי לאחי ונוכל לבני אמי. אכל בחוץ, אכלתם לחם דמעה. יושב בצער. אבל כל הזמן היה עם השם. אין רגע שהיה שוכח את הקדוש ברוך הוא. נרדף, טוב תגיד אולי אחר כך. היה לו הצלחה גדולה שהבחניע את גוליית. יקד דוד בעל אפה ושאול ברבותיו, ויהי שאול עוין את דוד מהיום ההוא והלאה. שאול זה לא סתם איזה מלך. הוא היה חותן של דוד המלך. דוד נשוי עם הבת שלו. הוא רודף אותו להרוג אותו. איפה הוא לא חיפש אותו? מה הוא לא עשה כדי להרוג אותו? דוד המלך נטרד ממלכותו, רודף אותו הבן שלו, אבשלום, רודף אותו, להרוג אותו. יזמור לדוד בברכו מפני אבשלום בנו. אדוני אמר רבו צרי, רבים אומרים לנפשי אני שועתה לבלוהים סלע. תורף, הוא מתי להסתכל מה דוד המלך עבר, הבן שלו לוקח את הנשים שלו לעיני כל העם, מעלה אותם לבית, ובר מינן מה שהוא עושה שם. איזה בושות, תחשבו על זה רבותיי, גדול דור, הבן שלו לוקח את הנשים שלו ובעליהם לעיני כל ישראל. זה דברים שאי אפשר להכיל אותם בנפש. עיד המלך אומר, כל משבריך וגליך עליי עברו. אבל לדוד המלך יש סוד לגלות לנו. מה הסוד שלו? הגמרא אומרת, הוא ידע להסתכל בכל דבר ולראות את החסד שבתוך אותו הנקודה. בתוך הדין יש חסד. מה הוא אמר לקדוש ברוך הוא? מזמור לדוד, בברכו מפני אבשלום בנו. שואלת הגמרא, מזמור לדוד? ראית אחד, דמש לו, עודף אותה אחריו להרוג אותו, מביא תזמורת, יאללה, עשו מנגינות. בן שלי עודף אחריי, יאללה, כפיי! צינית, תגיד לי. שב, תבכה, תעשה קינות, תבכה על הרצפה. אומרת הגמרא, מזמור לדוד, קינה לדוד מבעלה. היה צריך לומר קינה לדוד. למה אמר מזמור לדוד? אומרת הגמרא, מזמור לדוד, אמר לקדוש מזמור, תודה רבה שזה הבן שלי רודף אחריי וזה לא עבד או ממזר. שזה אם יתפוס אותי אולי ירחם עליי, הוא יתפוס אותי אוי ואבוי. לראות מה הוא מסתכל. דוד המלך אומר אותנו, שבתך ומשענתך, המה ינחמוני. מה זה שבתך? שבת זה מקל, חלע אותי. ומשענתך זה המשענת. שמעת אחד שאומר, אבא, ושאתה מרביץ לי, אתה יודע כמה זה מעודד אותי. מה זה אני מבסוט? אבא, קח את המקל, חלע אותי. איזה בן אדם נורמלי? שבתך ומשענתך אם אינך חמוד? משענתך אני מבין, למה שבתך? אלא היסוד הוא אחד. ככה אני אמרתי פעם. שבתך, לא שבת וחסד, ומשענת. שבתך, כשאני מבין שהשבת זה בא ממך, ואני יודע שאתה, אין רחמה יותר ממך, זה מנחם אותי. אני יודע שזה רק לטובתי. זה דוד המלך. שבתך, מי עומד מאחרי המקל? מי מחזיק במקל? זה אבא. כמו שאנחנו אומרים בראש השנה. תמיד אני אומר את זה.
ראש שנה, כיפור, עשרת ימי תשובה. אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה. שמע קולנו. כל אבינו מלכנו. מה זה? מה זה אבינו מלכנו? אומרים לך אח שלי, תראה, מצב לא פשוט, יש לך משפט על שנה שלמה. מה עשית כל השנה? ולא יודעים מה יהיה איתך. יהיה לך פרנסה, או חלילה להפך. תהיה בריא, או חלילה להפך. תחיה, או חלילה להפך. מה יהיה עם הילדים שלך? מה יהיה עם אשתך? זה מכלול. אימאלה, איזה פחד. אבל, אומרים לך, תשמע, יש לך משפט. מי השופט? השופט? השופט זה אבא שלך. השתבח שמו. אבינו? כן, נכון, זה מלך, אבל זה אבא שלך. עוד לפני שהוא המלך, הוא האבא שלך. עלה הוא אביך, קניך ועשיך ויכונניך. אז כאן אתה יכול לדעת, החמה והלכון ומעשה. תדע לך שהשם, אמנם, הקדוש ברוך הוא לא ותרן. כל מי שאומר, הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרון בני מעב. אבל הקדוש ברוך הוא רחמן וסולח. לוותר הוא לא מוותר. מה זה לוותר? יבוא האדם לשמיים, יעשה עבירות, טוב, תוותרו לו. אז אין דבר כזה משפט. מה זה לוותרו לו? אז למה יש גן עדן וגיהנם? זה מוותרים לו, זה מוותרים לו. לתת הדין לקטה? לא. ותרן לא, סלחן, כן. זאת אומרת, אם האדם לא יעשה תשובה, יידון בכל חומר הדין. וברגע שיעשה תשובה, וואי, השתבח שמולד. כי אתה סולח לישראל ומחלה שבטי שבון, זהו. אדם עושה תשובה, הקדוש ברוך הוא ידע יצרנו זכור כי עפר אנחנו. עביר ראשון ראשון, נושא עוון ועביר על פשע. אז זה אדם צריך לדעת, להכיר במתנה הזאת שאתה בן של הקדוש ברוך הוא, בנים אתם לאדוני אלוהיכם. תכיר במתנה הזאת. אל תסתכל על עצמך סתם כמו עוד אדם על פני האדמה. לא, ויקבח לי בו בדרכי השם, אני הגדול שבבורים. לא רק גדול שבבורים יחס לג'ירפות וללמה ולהיפופוטם ואני יודע מה לא! אתה גדול גם מכל הבורים מבני האדם. שראית כל הגויים כולם, כל המיליארדים האלה. פודין, פודינג, פודינג וניל, כל המזרוב הזה, מה הוא שווה? יש לו יחטה ב300 מיליון. אתה יודע, זה האדם הכי עשיר בעולם. הוא לידך עני מרוד. זה גוי! זה אדם מעוות, הוא איש רע מעללים, הוא אדם אכזר. זה ירש גינה גינה. הלו, אתה בן של מלך. אתה בן של מלך, אתה מבין מה זה? בנוש, בן של מלכו של העולם, לא בן של פוטינג, פודינג, ג'לי, אני יודע מה, בולי מוח. אתה בן של הקדוש ברוך הוא, תבין מה אתה שווה, תבין מה שווה ברכה אחת שלך מזעזעת כל העולמות כולם. כל מלאכי השרת מזדעזעים וחלים מפניך. אתה קולט מה שזה? זה לא בדיחה. אתה עומד ומתפלל לתפילה שלך מה שבא שם למעלה? כל מלאכי השרת שקטים. מלאכי שרת אין להם רשות לומר תפילה, לומר שירה לפני השם עד שאתה יהודי מתפלל. הגמרא במסכת חולין מביאה. פרגיד הנשה, הוא אומרת שאין רשות למלאכי השרת לומר שירה בשמיים עד שאומרים עם ישראל למטה. שנאמר ברון יחד כוכבי בוקר ויראו כל בני אלוהים. קודם כל, יחד כוכבי בוקר. מי זה כוכבי בוקר? עם ישראל עם שלו כוכבים. שמתי את זה אחר כך כוכבי השמיים. רק אחר כך ויראו כל בני אלוהים. מי זה בני אלוהים? זה המלאכים. אין להם רשות לומר שם. הוא אומר, ששש, הגל! מלאך רפאל, מיכאל, נוריאל, אימאלה! תשתגע! ששש, אין לכם רשות. רק הוא שם. אתה רואה את זה? יהודי הפשוט הזה, עם הקלבסה על הראש שלו? אתה רואה כלום, יהודי פשוט. תפלל, ששש, עד שהוא לא יסיים, אתה לא מתחיל. אתם חושבים מה שאתם שווים? לא יודע, לא שווה מה זה. הלו, שלא יהיה לי בכלל חלוקה למקום. דע לך שהשם אוהב אותך, רבותיי, כל יהודי צריך לדעת, אין לך מושג כמה השם אוהב אותך. אין לך מושג בדמיונות הכי פרועים שלך לא תגיע לזה. אהבת עולם אהבתיך. אי אפשר לתפוס את זה, אהבת עולם אהבתנו, השם אלוקינו. אי אפשר לתאר בשמיים מה זה מי שנוגע ביהודי. פה בעולם הזה אנחנו רואים, מכים ביהודים, מצערים אותם. טוב, מה אחר כך? מה עוד מסכת גיטין? כל הנוגע בהם כנוגע בבבת עינו. יש לכם מקום בגוף שמישהו יגיש לך את היד ואתה תברח כמו שמישהו יגיש לך את היד לעיניים? עכשיו אתה עושה ככה, למה ככה? למה הוא ייתן לי בוקס, יפקע ביד, יגע לי בעין. הקדוש ברוך הוא כביכול, כביכול אין לגוף ולא דמות הגוף. כביכול, מי שנוגע באב ישראל כמו נוגע בבבת עינו של השם ידברך.
אין עונש בעולם, גיהנום יותר גדול מאלה שהציקו והזיקו לעם ישראל. ככה גמרא אומרת. תחת הנחושת, אבי זהב. תחת הברזל, אבי כסף. מה? אומרת הגמרא, אוי להם לאומות העולם שאין להם תקנה. תחת הנחושת, אבי זהב. תחת רבי עקיבא וחבריו, מה ייתנו? זה נראה ככה, כן, הכה ביהודים. דרוס כל דוס, אשמד כל חרד. שפוך סיד על כל חסיד, שפוך מים על כל ירי שמיים, הכל בסדר, חלע, יאללה ליברהמן, תכה בהם, הלו, סטנה שוויה, כל כלב בג'ומו, אתם יודעים מה זה? כל כלב מגיע היום שלו, אתה ממהר, ההיסטוריה לא נגמרה, הרותיי גם כשהאמן היה על הכיסא היה נראה, הוא היה עושה בכיסא מעל כל השרים, תמתין, תראה אותו מתנדנד ברוח, תלו אותו לייבוש, למה שפכו עליו שתן, היה צריך להתייבש, אמרו שזה צריך גבוה, 50 ממש, שלא יש עירחון פה. מה אתם חושבים, זה בדיחה? ההיסטוריה חוזרת על עצמה. כל פעם משחק כזה משוגע תורן את האמן של הדור. אז יש אמן כזה ויש אמן כזה, יש אחסן חריב. הלו! אמרנו מלא כאלה, מלא! ההיסטוריה מלאה מהם. עוד אחד לג'נקיאדה, עוד אחד למזבלה. הוא אמר שצריכים לזרוק אותנו למזבלה? בואו נראה בסוף מי יהיה במזבלה. בואו נראה מי קחו מריצה למזבלה. בואו נראה מה יהיה בסוף. אנחנו מהרים! לאן אתה ממהר? גבורת חמור כבר, אומר הקדוש ברוך הוא. מה אדם חושב? מה יש פה משחק? מי אתה משחק עם חברים שלך? משחק עם הבורא? תחשבו על זה. זה שברא את כל העולם כולו, כל הגלקסיות, כל המלאכים. ובא פה איזה אחד, אני אראה להם מה זה לדתיים. על מה אתה רב איתם? בואו נשמע, בואו נחשוב. על מה רבים איתנו? שאנחנו לא טובים. על מה? דבר אחד רק, בגלל שאתם עובדים את השם. זאת אומרת, את מי הוא שונא? לא אותך, את השם. יש לו איתו חשבון. שחייתי חשבון. מי השם השם השמה בקולו? מה כשחול פרוע אנחנו ניפגש. ואתה תאמר, מי חמוך, אתה תחנק בתוך המים. יש לנו קטע בעיה אופטית שאנחנו רואים תמונה רק של עכשיו. הלו. זה בכל מקרה, גם אצלנו. אנחנו רואים שיש לנו בעיה, רואים את הבעיה עכשיו. תסתכל על הסוף. סוף מה זה מחשבה תחילה, נכון עכשיו זה לא טוב. מי אמר לך שהלא טוב הזה הוא לא לתכלית הטוב? ודאי שזה ככה. רק יש לך בעיה אופטית, שאנחנו רוצים את הכל, מה שנקרא, אינסטנט, כאן ועכשיו. וזה ממש לא עובד ככה. ממש לא עובד ככה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך, שלא יהיה לבך חלוק על המקום, דהיינו גם אל תחלוק עליו. למה ככה? בשביל מה עשית ככה? איך זה יכול להיות? אמונה שלמה במי שאמר והיה עולם. גם אם הדברים לא מסדרים לי בשכל. אז זה בגלל שהשכל שלי דפוק, לא בגלל שהמציאות לא טובה. השכל לא יכול להאכיל את זה, השכל שלך הוא קטן. כמו שאתה לא מתיימר לומר לי שיש לך עיניים, אני מבין שיש לך עיניים, אני אשאל אותך שאלה. מה המרחק שאתה יכול לראות עם העיניים שלך? ובוא נשאל שאלה אחרת. אתה יכול לראות בחושך מוחלט? לא. זאת אומרת שאתה מוגבל. אוקיי. יש לך כוח? כן. כמה תוכל לרוץ? עד שתיפול? שאתה מוגבל. יש לך כוח בידיים? כן. כמה תוכל להרים? בוא תרים את המסעית. איזה מסעית? הרים דבנית ביצים, הוא נופן למדרוב. הרים מסעית? מה? בוא תספר לי עוד. מה? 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 מה כוחך הגדול? מה? מה שלא תעשה, אתה מוגבל. כמו שאתה מבין שאתה מוגבל בעיניים, בשמיעה שלך, אתה יכול לשמוע עכשיו מה מדברים בעיר? ממש לא. בראייה אתה מוגבל, בשמיעה אתה מוגבל, בריח. אתה יכול להריח מפה מה שיש במקום אחר? גם לא. אתה לא כלב. כלב יש לו חוש ריח גדול לך, לא. כל אחד ניתן לו החושים לפי מה שהוא צריך. אתה כמו העוף שנקרא רעה, הגמרא אומרת שעומד בבבל ורואה נבלה בארץ ישראל? ממש לא. יש לך ראיית לילה שפנפנים? גם לא, לנץ יש, לחיים, לכל דורסי הלילה יש. אתה מוגבל, אשאל שאלה. מה חשבת שבמוח אתה לא מוגבל? גם מוגבל. כשבחו יגביל את המוח, ואמר לך, לא, זה התחולה שלך, זה המגה בייט, ג'יגה בייט, זה הנעלי בייט שיש לך, עם זה תחיה. אתה לא יכול להכיל יותר מזה. אז זה שאתה לא מבין, זה מה שהגמרא אומרת. כי לא דבר ריק הוא מכם. ואם ריק הוא, מכם הוא ריק. זאת אומרת, אם אתה רואה משהו בתורה שהוא ריק, חס ושלום. מה? זה לא הגיוני. אתה צודק. זה לא הגיוני, כי השכל שלך דפוק, הוא קטן, לא מכיל את זה. אבל זה, זה היגיון של מי שאמר והיה עולם. לא מחשב אותה עם מחשבותיכם, לא דרך... מי אתה?
מי אתה? ספר לי, מתי הגעת לפה? מתי יצאת מהביצה? מה אתה מבין מהחיים שלך? מה אתה ומי אתה? מה ערכך? מה גודלך? ביחס לראשונים? איפה אנחנו ואיפה הם? ואפילו הם, אפילו הם, אפילו שלמה המלך, החכם מכל אדם שעליו נאמר ויחכם מכל האדם, מדרדה ומחלקול ומאמן האזרחי, יותר מאברהם, יותר מיצחק, יותר מיעקב, יותר מיוסף, חלקול שחלקל את כל העולם, עבר את כולם. הוא אמר, אמרתי, יחכמה, והיא רחוקה ממני. בוא, אני לא מבין פרה אדומה. לא מבין, לא מבין. אז מה הוא עשה? זרק את הכיפה? טוב, אני לא מבין, אני הולך. כאן מתחילה האמונה שלך. מה היית מבין הכל? אז אתה לא עשית מאמונה. אתה עשית כי אתה מבין. כשאני עושה אפילו שאני לא מבין, או עכשיו זה ראיה שכל מה שאני עושה בתורה זה בגלל שהשם ציווה, אבל בגלל שאני מבין. מה היית מבין? אז אתה לא עובד את השם. אתה עובד את השכל שלך. יכול לבבך. שלא יהיה לי בך חלוק על המקום. פעמים מצוי, פעמים אינו מצוי. חס ושלום. יש פעמים השם, הוא לא נמצא. אין דבר כזה בעולם. אין רגע. אין רגע בעולם שהשם מסיר את השגחתו מהעולם. ואילו, היה רגע כזה, כל העולם כולו חוזר לתוהו ובוהו. וכעדן תסתלק מיניון. מה זה תסתלק מיניון? שהשם מסלק את השגחתו רגע מהעולם, כולו חוזר לתוהו ובוהו. אז אין דבר כזה. חדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. כל יום יש בריאה מחודשת. כל רגע יש מירה עליך. על הבריאות שלך, ועל הנשימות שלך, ועל הראייה שלך, ועל השמיעה שלך. כל רגע ורגע, השתבח שמו ויתעלה לעד. הוא שומר, והוא דואג, והוא מדריך אותך. אפילו לאן תלך, גם זה בידו. מהשם יצעדר גבר קוננו. אין דברים שקורים סתם. ולכן אדם צריך לדעת שבשביל לעבוד את הקדוש ברוך הוא צריך אמונה. בלי אמונה רבותיי, זה כמו אוטו בלי דלק, שיהיה אוטו הכי יפה בעולם. תיראה הכי יפה, תיראה עם כל האביזרים יש באוטו, אין משהו שאין, אבל אין דלק. אתם יודעים מה זה מזכיר לי? היה בא איזה מישהו, אמר לי, אתה יודע כבוד הרב, בגיהנום אמרו לי, הוא היה גם בעצמו דג מעושן. לעין שלו אוהב לעשן, חשיש ותיקונים. מעלה קטורת זרה שלא ציווה אותה. אז הוא אומר לי, אתה יודע, אמרו לי שבגיהנום יש שדות מלאים חשיש. אז הוא בא לשם, הוא השתבח שמו, זה הגיהנום, זה גן עדן פה. אז הוא הכין לעצמו איזה סיגריה, בא לעשן, אומר למישהו, יש לך אש? אמר לי, אבא, אנחנו חפשים פה אש מההתחלה. אין אש. יש הכל, אבל אין אש. מה אתה עושה עם זה? תלעס את זה, נראה אותך. הבנתם? יש איזה שורך תבוח לעיניך ולא תוכן ממנו. אז מה? אז אדם צריך לדעת שאם יש לבן אדם הכל, יהיה לו תורה, יהיה לו לימודים, יהיה לו ידע, אם אין לו אמונה הוא לא שווה גרוש. כי כל כוח המניע של האדם לעבוד את השם זה האמונה. כל כוח האדם להגיע למדרגות בעבודת השם זה רק על ידי אמונה. אם אין אמונה אין ממי לדבר, תדעו לכם שזה התורה מתחילה בראשית דברי אלוקים. מה קשור עכשיו בראשית דברי אלוקים? מה התורה זה ספר שבא לספר לי על בריאת העולם? זה ספר תורה מלשון תורה הוראה. אמר רבי יצחק, ישר רש"י מתחיל עם זה. למה התורה התחילה בראשית? היה צריך להגיד, תחילה, מה מתחיל להתחיל? מהמצווה הראשונה בתורה. החודש הזה לכם, ראש חודשים ראשון ולכן חודשי השנה. תתחיל משם. לא משום כוח מעשיו יגיד לעמו. לתת להם נחלת גויים. תדע לך, בלי אמונה אין לך ממה לדבר בכלל. אל תנסה אפילו, חבל לך על הזמן. והיה אמונת עיתך חוסן ישועות ודעת. תדעו לך, עם אמונת עיתך, האמונה של העיתים, מה זה עיתים? שיש עיתים כאלה ועיתים כאלה, זה החוסן ישועות. זה הדעת. מה זה הדעת? דעת זה לא שאתה יודע. דעת זה חיבור. וידע האדם את חווה אשתו. מה זה וידע? חיבור. וידע. דעת אלוהים תמצא, הדעת תגרום לך למצוא את הקדוש ברוך הוא, חיבור, תתחבר עם השם. למה כתוב בדעת אלוקים תמצא? למה לא כתוב בדעת השם תמצא? אם יהיה לך דעת, אפילו אלוקים תמצא, אפילו דין, גם בזה אתה תמצא. אז אתה תבין שגם זה לטובתך. אם אדם יגיע לאמונה, בוודאי גם השמיים הם לא גבול לאן הוא יכול לנסוק. למעידך, אדם שיהיה חכם גדול בתורה וחסר לו באמונה, הוא לא יגיע על התקרה. גם שם הוא ייתקע. הוא לא יגיע לאף מקום. הוא לא יגיע לאף מקום. כל שמעשיו מרובים מחוכמתו, חוכמתו מתקיימת, אומר התנא באבות. בואו נשאל, איך מעשיו מרובים מחוכמתו? איך זה יכול להיות? הרי החוכמה שלו מגיעה עד פה, אז איך המעשים שלו יגיעו עד פה? כי האמונה שלו הרבה יותר גדולה מהחוכמה שלו.
אז הוא דואר. כל שחוכמתו מרובה יועציו, אין חוכמתו מתקיימת, זה נזכר פה. יש לה הרבה חוכמה. מה נותן החוכמה? כלום. כמו חכם. יש מלא אנשים חכמים ומתנהגים כמו אהבלים. חכמים אבל להרע או לטיב לא ידעו. מה משתמש בחוכמה שלו? רק לעשות רע לאנשים. איך יעשה עקיצה לזה, איך יעקוץ את זה, עוקץ והנעקץ והמזבח. אל תשאל. מה זה? זה בן אדם רשע. הוא לוקח את החוכמה שלו לכיוון אחר. הוא יכול לשבת ללמוד תורה ולהיות פרא אדם. חסר לו באמונה, חסר לך בדלק. אין מי שיניע אותך קדימה. האמונה בשלמות, בבורא יתברך, בכל לבבך. לא לבך חלוק, חצי לב פה, חצי לב שם. מה אני? אני מסורתי. מסורתי. אוקיי. חזק וברוך תהיה. גם עולה יעלה וכבוד. חזק. מה זה מסורתי? אין מסורתי. מה זה אתה מעין שעה? עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? אם הבעל הוא האלוהים יכו אחריו, אם אדוני אלוהים יכו אחריו, אומר לה עליהו הנביא, מה אתם, דדה? פעם פה ופעם שם? תהיה אמיתי? אם זה, הגעת לאמונה בבורא ואתה יודע שזהו, סייטו. למה אתה עוצר באמצע? כן, תראה, אבל הרבנים... אתה רוצה להיות, להיות חסיד של הרב סתיו? של האדמור? האדמור זה, זה האדמור, זה לא האדמור, זה האדמור, מחמם מים. זה מדרוב זה. אתה רוצה להיות מהחבורה שלו? שי פיראון? כל הפירי האדם האלה, הפרחחים האלה, שזה הרע, ההוא קריב. אמרתי, יצא לי היום, חשבתי, אז אמרתי, בעגלה הוא בזמן קריב. מתי יבוא המשיח? בזמן קריב. בזמן של קריב יבוא המשיח. הנה, המשיח בדרך, קריב הגיע, עמדו. אז בעגלה הוא בזמן קריב, יבוא המשיח, יגלח אותו. שואל, אומר הרב, הלוואי שלא יבוא המשיח. אני לא אתה אומר ככה, אמרתי, אם יתפוס אותך ככה, ישבור לך את השיניים שלך. מה חשבת לבוא המשיח? מה אני בחיים? בוא תשתה קפה. יוריד לך את הראש, יוריד לך איך אותך ככה, מהבול? מה אתה, משיח? משיח, יש אנשים שיבוא בשבילם, זה יהיה מכה, הקיצה הכי קשה בעולם. אמרתי לכם, אומר המהרש"א. המהרש"א אומרת, שלושה דברים באים בסייח הדעת. שלושה דברים באים בסייח הדעת. משיח, הקרב ומציע, ראשי תמות מעם, גם הוא בא בסייח הדעת. כולם באים בסייח הדעת. משיח, הקרב ומציע. משיח בא בסייח הדעת, שנאמר, פתאום יבוא האדון אל ביתו. פתאום, בו! בלי הכנות, בלי כלום, בום! הקרב, אף אחד לא מתכנן לפגוש הקרב. מרים אבן, איי! קיבל עקיצה. השבוע סיפר לי, תראה מה זה העולם ירחם השם, תראה מה זה. אשר הזוהר הקדוש אומר שנחש זה שליח מהקדוש ברוך הוא. השבוע סיפר לי רון, באברך שלנו, רבי רון בישיבה, יש לו חבר, חבר של אח שלו יותר. נכון, גר באיזה מושב. שבוע שעבר, יום שלישי, היה בבית, הוציא ארגז משחקים לילד שלו בן חצי שנה, לתת לו לשחק. מוציא משחקים, יצא לו נחש צפה, הקיש אותו. עכשיו, בתקופה הזאת, נחש צפה הכי מסוכן. הרגז שלו הכי מרוכז, כי הוא ישן כל החורף, הוא קם כמו אריה. פתאום הוא מתחיל לראות שחור, ברגעים. 45 דקות בן אדם מת. הוא לא ידע מה לעשות, כבר מתחיל לראות. מסוכר, תלצא לשכן. אמר לו, תשמע, תזמין אמבולנס, אני לא יודע מה לעשות. תזמין אמבולנס, קראו לי אשתו שבוא לשמור על הילד, לקחו אותו לבית חולים, אומר לו, בשבת האחרונה הלכו לבקר אותו, עדיין כולו מנופח, יצא מכלל סכנה. תראה מה זה, מי היה חולה בתוך הבית שלך, בתוך הבית יושב לך אויב. פתאום, טורף. רבותיי, משיח, הקרא ומציאה. מי היה חולם שבתוך צעצועים יהיה נחש? מרים את האבן, קבל נקישה. מציאה גם באה בסייח הדעת. מישהו מתכנן למצוא היום 100 שקל, או 500 שקל, או 1,000 שקל. והולך ברחוב מצא, זה מציאה, זה בסייח הדעת. שלושה דברים, גם משיח בא בסייח הדעת. אומר המהרש"א, למה הגמרא כתבה את שלושתם ביחד? משיח, הקרא ומציאה. אומר המהרש"א, זה לא סתם. יש אנשים שבשבילם המשיח יבוא כמו מציאה. וואו, כמו שאחד מצא מיליון דולר. ושאחד שזה יהיה בשבילו כמו עקיצה של הקרב. למה המשיח פתאום יתפח לך על הפרצות ויגיד לך, בואי, איפה היית? איפה היית? במי נלחמת? בבורא? מה עשית כל החיים שלך? למה לא למדת תורה? למה לא קיימת מצוות? ולמה ולמה? ולמה לא בטחת? ולמה לא האמנת? למה הלכת לשיעורי תורה? אני לא יודע. אז תלך ללמוד. כל הדברים אדם מוצא לעצמו זמן.
אנשים הולכים לקורס כזה וקורס מההוא, קורס סיפור, קורס גרביים, קורס נעליים. אין קורס שהוא לא הולך, הרצאה כזאת. הגיע הקוסם, הולך לראות קוסם, וקוסם כסמים ומעונן ומנחש ומחשף. הגיע זה, יש הופעה, אבל הזמר ראו הגיע. שיעור תורה, למה אתה לא הולך? אז זה צריך להזמין לו נתן, טיפול נמרץ. איך שהוא מגיע, איזה הופעה, תזיז, מהר, אין זמן, מאחרים, כרטיסים ראשונים, צריך לשבת קדימה. איפה היית בכל הדברים האחרים? נחרבת כולך. כמעט שם לך אינפוזיה. למה? כשהוא לא רוצה, הוא פתאום נהיה כמו מת. כשהוא רוצה, פתאום נהיה כמו אריה. אריה זה בי אליי. למה? אתה לא רוצה. לא רוצה את השם, זה לא מעניין אותך. לכן רבותיי, הכוח שלנו, אנחנו צריכים לדעת שהכוח שלנו זה האמונה. היה אומר סטייפלר, יש לו שיר שהוא חיבר עליו השלום רבי ישראל יעקב קניאבסקי, זכותי הגן על כל ישראל, הוא כתב שיר, בשיר שלו הוא כותב ככה, ביטחוני בצורי זה אוצרי. אם יש לי אוצר בעולם זה הביטחון שלי בקדוש ברוך הוא. אם יש לי אוצר בעולם זה האמונה במי שאמר והיה העולם. אין אוצר יותר גדול מזה, תדעו לכם. אדם שיש לו אמונה, איש אמונות, רב ברכות. אדם שעם אמונה הוא מלא ברכות. הוא יכול לעבור את כל מאורעות העולם הזה שלם ובריא, במיוחד בנפשו. שאנשים תראו אותם, מה זה? בריא כמו סוס. נכון? כמו סוס. כמו שלשוס אין שכל, גם לא אין שכל. דפק לו המוח. אתה לא יודע מה בפנים. אתה רואה אנשים נראים חברים, אתה לא יודע כמה הם לוקים בנפש שלהם. אתה רואה אותו ככה? 700 כדורים ביום הוא לוקח לנפש שלו. איזה שמות יש להם? כמו שלעשרת המכות של מצרים. הוא נראה לך בריא, חולה. הוא מטופל בגאה, הוא מטופל שמה, ירחם השם, אין לו שינה, בשביל לישון צריך כדור שינה, בשביל לקום צריך כדור להתעורר. אל תשאל, מה זה, זה חיים זה? למה? כן, כל דבר הוא לוקח אותו ישר לליבו. אין לו אמונה. פעם היה כתבה, אולי לפני 15 שנה, 20 שנה זה היה ביהוד, מישהו הביא לי, אמר לרב סטגן, כתבה מעיתון ידיעות אחרונות, ידיעות הטומאה 2 שהם 4. בר מנן, העיתון, והפתח השם פי העיתון. מה היה כתוב שם? איזה חוקרת עשתה מחקר. מה המחקר? שאנשים חילוניים לוקים בהתקפי לב, כנגדם החרדים, זה פחות מחצי. אז אני אקשה על איזה רב אחד לשאול אותו, תגיד לי, מה אתם אוכלים? אמר לה, יותר טוב תשאלי מה אנחנו לא אוכלים. רבנים בדרך כלל זה, כל רב יותר גדול, גדול מה זה? כל הגדול מחברו יצרו גדול. ולא כל הארץ כבודו, וכל בני בשר יקראו בשמך. אתה רציני? זה שוב בשר. אמר לה, תראי, פה זה חמין של שבת, זה סעודה רביעית, סעודה שלישית, סעודה רביעית. זה זוהר, ליל ברית המילה. זה שבע ברכות, חתונה, בר מצווה. זה לעילוי נשמת, היה בבית כנסת, נהיה לעילוי בתנת. כל הזמן מעלים בקודש. כל פעם עולה על המשקל, המשקל צועק, לעלות אחד אחד. כי את רצינית? אז איך אתם חיים? על החיים? לא עוד יותר חיים. אבל בכל זאת, איך זה שאצלכם אין התקפי לב? מה תראי? אוכלים את יוגן, אוכלים זה, אוכלים הרינג, אוכלים, רק תשמעי את השם הרינג, את יכולה למות. אוכלים גפילט פיש. זה מי שאוכל את זה נשאר חי, זה נס, מעל יכול להגיד הגומל כל יום. אוכלים קוגל, מוגל, הגל כחושה, אתם יודעים מה זה של אשכנזים? זה גלה. זה שומן שבישלו בו בשר, וזה מים כאלה, עכשיו הכל זז ככה, לא, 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 לא. בהמה ברטת ובזיע. זה בן אדם בריא, אוכל נהיה מת. אמרנו, תראי איך חיים, תראי את החסידים, תן לך נק חייף אותך מפה את זימבבו. אתה יכולה לעמוד מולו? תגידי, תן לחילוני לאכול מה שחרדי אוכל. פעם רופחת, אמרה, רופחת, אמרה לחבר שלי, אתם אוכלים חמין בשבת, ואתם קמים בבוקר מהמיטה ביום ראשון, זה נס. תגידו הגומל, איך אתם חיים? אני הייתי אומר לה, אני לא יודע, צריכה להגיד הגומל, איך לא אכלת חמין. חשבתי, חמין בשבת, זה משוגע. מצווה להתמין.
ולאכול חמין ולהשמין, כך כותב. כך כתוב בפורש. מה? אז כל אחד צריך לדעת שהיגיון אין. אז מה זה היא אומרת לו? מה נגיד לך משהו? אדם שאין לו תורה, הוא לא מאמין בשם. אז כל דבר הוא על הלב שלו. הוא סוחב בלב שלו, סוחב, מאמיס, מאמיס עד שהלב שלו קורס. מה אצלנו? לא שמים על הלב, אין לנו בכל, זורקים בכל הקדוש ברוך הוא. שבח שמו רע. הוא אמר, ויהיו ציבה ויעמוד, מה אני קשור? אשליך על אדוני יאהבך והוא יכלכלך. מה אתה שם על עצמך? נזרוק על השם. דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, למה אני דומה ריבונו של עולם? אתה יודע למה אני דומה? אני דומה לתינוק. לתינוק. איך אומר שמה? ברוך אתה אדוני, שהכל יהיה בדיוק. כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. מה זה גמול עלי אמו? ראיתם תינוק פעם יושב לאמא שלו על הידיים, איך הוא נראה? בואי נה, איזה טריפ הוא לקח? זה מטורף, מה כזה גיל כבר לוקחים טריפים? זה לא אומן. אתם יודעים מה הכוח? אני אגיד לכם. הוא יודע שאני בידיים של אמא שלי, אין לי מה לדאוג. מישהו פעם ראה תינוק יושב על אמא שלו עושה ככה? אין מה לעשות, מניות, פוטין, פעיים על זה, מה אני אעשה? אתם ראיתם פעם דבר כזה, לא תראו, לא היה ולא נברא, למה? כגמול עליהם הוא יודע, אמא שלי מתי שאני צריך לאכול, תאכל, תשתה, מחליפה לו, היא מבינה את כל היתותי מור שלו, הולך לישון. אמא, תראה אמא, זה משהו פלא, למה הוא בוכה? הוא עייף. למדתי תודה מורס. יודעת בול, זה מטורף. הוא עייף. תראה, מי אמר, מה היא נביאה? מה זה חולדה הנביאה? שם אותו במצוא, אתה רואה? ותשקוט הארץ 40 שנה. איזה אליפות. אמא חשה את הבן שלה. היא מרגישה אותו. יותר מזה אני אומר לכם. יש אמאות בר מינן שלא יבוא ולא יהיה. האמא אומרת לבן, משהו לא מרגיש לי עם הילד. איפה הוא? תתקשר אליו. בום, תאונת דרכים, בר מינן, דברים הזויים, מרגישה את הבן שלה. זה משהו שאי אפשר לתאר אותו. קדוש ברוך הוא לא מרגיש אותנו? הלא הוא אביך, קנאך, זה לא רק אמא שלך, הוא עשך, הוא בנה אותך, הוא יצר אותך. אז מה? אמר דוד המלך, הלו, אני גמול עלי אמו, אתה יודע מה הביטחון שלי בשם? עד כדי כך כמו תינוק, בחיים, רבותיי, דוד המלך בחיים לא דאג, אתם מאמינים? בן אדם שכל החמרי חיים נרדף, בחיים לא דאג, בחיים לא התגאה, בחיים לא הרגיש גובה, תמיד היה נמוך ותמיד היה מחובר למי שאמר והיה עולם. לא היה לי בו חלוק על המקום לעולם, לא אמר אף פעם למה, אין. אין, דוד המלך. אומר דוד המלך, אשליך על השם, אשליך על השם יאבך ויכלכלך. מה זה אשליך על השם יאהבך? מה בתנית אומרת? חכמים לא ידעו מה זה יאהבך. עד שלאהבה זה המסע, המסע שלך. חפץ חיים, עליו השלום אומר, משל למה הדבר דומה? היה פעם איזה אחד, הולך בדרך. מסכן, דרך ארוכה. והוא מסכן נכה גם, הרגל שלו, רגל אחד מעץ. קושי זז. הוא עם מזוודות. צריך את המזוודות, הילד לקחת, איך ילך? אז הוא מחכה לטרמפ. הוא עושה ככה, עוברים עגלות, שברה עגלה אחת, של איזה עשיר גדול. חבוד אדוני, בוא תעלה, אני אעזור לך. העלה אותו, ישב לידו, די, די. כל הדרך הוא, פתאום הוא שומע את הוא עושה, אך, אך, אך. מה יש לך, אתה מבול, מה יש לך? הוא לא, כל ה... מה זה? וכל הזה, המזוודות שלי על הרגליים, זה כבר כואב, הדרך ארוכה. אני אגיד מה אתה מטומטם? למה על הרגליים? תראה איזה גודל עגלה, שים מאחורה. לא נעים לי, אני מספיק, אני אשב על העגלה, גם יכביד עליה, אשים את המזוודות. מה זה, אגיד, מטומטם? אתה משוגע. אתה על העגלה והמזוודות במילי, למה שם אותם עליך? ואדם, למה אתה לא סומך עליי? מה שם, לא נעים לי, לא מספיק, אתה זוכב אותי, יצחק את הבעיות שלי, אני... טיפש, מי מחזיק אותך? למה אתה יכול שנייה אחת בידי השגחה שלי? אם אני עוזב אותך רגע, אתה נעלם. סתרת פניך, הייתי נבהל. כל אחד צריך לדעת. להיות מחובר לקדוש ברוך הוא בכל עת ובכל רגע נתון, לא משנה מה שלא יהיה בעולם. אף פעם אל תציא את עצמך מרשות הקדושה, לשון הבעל שם טוב.
רשות הקדושה. מה זה? תראה מה עשה לי, תראה מה עשה לי השין תתנון, תראה מה הוא עשה לי. אומר, זה נקרא, יצא מגבולות הקדושה ונקרא עובד עבודה זרה. אין דבר כזה. רק הוא. אין כלום. אין עוד מלבדו. אומר, מי שאומר ככה, יצא מגבולות, לעולם על יציא אדום אדם עצמו מגבולות הקדושה. כך כתובה על שם טוב. אז מה אתה? אין כלום. אין כלום חוץ מהבורא. ואת זה יהודי צריך להכניס ולהכניס ולהחדיר ולהחדיר ולדבר ולחזור עם עצמו ולחזור ולשנן כל הזמן. שיביתי השם יגידי תמיד, השם איתי, השם יתבונן, השם רואה, השם אוהב, השם טוב ומטיב, תבח שמו ויתעלה לעד. איך חז"ל אומרים? לעולם יהיה פסוק זה שגור בפיך, אדוני צבאות עמנו, פסגב לנו ליעקב סלע. שימו לב למילים, אנחנו אומרים את זה בערבית, אומרים את זה בשביל להגיד קדיש, לא בשביל לחשוב. אדוני צבאות עמנו, משגב לנו, אלוהי יעקב סלע, משגב, זה המשענת שלנו, זה שומר עלינו. אדוני צבאות אשרי האדם בוטח בך, מה זה אשרי? מאושר. אדוני יושיע, המלך יענינו ביום קורנו. זה כבר תוצאה. כל אחד צריך לדעת, הלו, אדוני צבאות עמנו, משגב לנו יעקב סלע, השם איתך. שאל אותך שאלה, להבדיל מיליוני הבדלות, שביל אדם חלשלוש, אבל הולך ברחוב עם אריה, הוא פחד למישהו? יש לו אריה שלו אישי, ואריה אוהב את הבעל הבית שלו, הוא הולך איתו. יש מישהו יתחיל איתו עכשיו? יאכל אותו לארוחת בוקר. כולה אתה מחזיק איזה בעל חיים, מה? אתה מרגיש ביטחון, לא מדבר לך על אלה שהולכים עם כלבים, מרגיש בעל הבית על העולם. או אחד הולך עכשיו עם איזה, אני יודע מה, איזה גוליית אחד ענק, איזה עבריין. מי ידבר איתו עכשיו? בוטי, זה לא זה. זה קשקוש בלבוש, זה שנייה אחת מת. שנייה אחת מת. קשקוש אחד מעלים אותו. בוטי, זה אלוקים חיים. זה אין סוף. זה בעל הבית של העולם, פתרונו של העולם. השם צבאות עמנו. השם איתך. צריך לשמוח. אגיל ואשמח באלוהי. כי כל קובך ליבוש, וכך אומרים בסוף המגילה, ככה יש שם אצל האשכנזים, ולא יקלמו כל החוסים בך. כל קובך לא יבוש, ומי שמקווה בהשם ושומח ובוטח לא יבוש, אין מצב שהוא יבוש, אין מצב שהוא יכול ליפול. שמחה, אמונה, דבקות בקדוש ברוך הוא, ולדעת שכל מה שהוא עושה זה רק טוב. וגם אם לעיניי זה נראה לא, אתה טועה בראייה שלך, אתה תיווכח לזה בהמשך. אם לא בעולם הזה, אז בעולם הבא. אבל צריכים לדעת, כל מן דוד רחמנא ליצלן לטעם מאמין, וזה בכל לבביך. לכן רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך להתחזק ולדעת, כי השם הוא האלוהים, אין עוד מלבדו. להכניס את זה ללב, להחדיר את זה, וידעת היום והשבותי לבביך. לא מספיק לדעת פה, שזה ירד מהמוח ללב, לחיות את זה בבעשי שלנו. לא כאן. בדור שלנו רבותיי לא כאן, דו לכם, הניסיונות קשים, יש אסתר פנים, אסתר אסתיר פניי, זה אסתר בתוך אסתר, יש ניסיונות קשים, יש פעמים שאתה רואה ממש כאילו אתה נתקע בקיר, אתה מתפלל וכאילו כלום. תמשיך, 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 אל תשים לב לכל המסכים האלה. השם בוחן אותך, כי לנסות אתכם, בעבור נסות אתכם בא האלוקים, למה שם נסות זה להגביע? כאן ניסיון לראות עד כמה אתה דבק במטרה. בוא נראה כמה אתה מאמין בי. בוא נראה כמה אתה בוטח. כשאנחנו יעזרנו על דבר כבוד שמו שנזכה להתחזק בתורה אווירת שמיים, באמונה שלמה בו יתברך. ולדעת שהקדוש ברוך הוא שתבח שמות אלה עד נמצא איתנו בכל עת ובכל רגע. נזכה לגאולה שלמה אווירה בימינו. אמן ואמן. תאי, אני עוד פעם חוזר ואומר גם לכם וגם לאלה שנמצאים איתנו עכשיו באתרים. האתר שלנו. שיש לנו, שיכול לתת הרבה מענה להרבה אנשים, הרבה חיזוק, אם זה בשיעורי תורה, אם זה בכל דבר ועניין שקשור לכל דבר ועניין, אפשר להיכנס ולתת מענה לאנשים שישמעו שיעורי תורה בכל מגוון הנושאים, פשוט נפלא ביותר. וגם, רבותיי, אני רוצה להזכיר שכל אחד ידע את אותו טלפון שלנו, שכל אחד נהיה מקושר למערכת שיכול לקבל סרטונים וחיזוקים ומעביר את זה לאחרים. דעו לכם רבותיי, זה דברים שעושים פלאות, פלאות, אתם לא מבינים. פלאות הם עושים. אנשים חוזרים בתשובה. אנשים שומרים שבת.
לא כל אחד אתה יודע ממנו, לא כולם באים לספר. אתה מזכה רבים בקליק, כלום. מי שכבר שיש לו את הטלפון הזה, לפחות עשה איתו משהו טוב. ועוד דבר, זה העניין של זכר למחצית השקל, מאוד זכר למחצית השקל. אני אומר לכם מעכשיו, רבותיי. אני מבקש מכל אחד ואחד לעשות ככל יכולתו. לעזור למקום הזה. לעזור למקום הזה, לבוא לעזרת השם בגיבורים. יש לך זכר למחצית השקל שלך, של בני ביתך, חברים, מכרים, ידידים, לידע אותם בעבודה. רבותיי, יש את הישיבה הזאת, מכיר אותה, קרבנו, שעושה כל כך הרבה למען הכלל ישראל ורוצה לעשות הרבה יותר. ויש להם הרבה הרבה עבודה קדימה. וצריכים את העזרה של הציבור. אז כל אחד צריך לדעת שזה זכות שלו. זכות שלו גדולה להיות מחובר לדברים כאלה גדולים, לכל כך הרבה זיכוי הרבים. אני עוד לא יודע כמה, זה בעזרת השם לקראת חודש אדר ב' יהיה כבר פרסום, אבל שכל אחד יהיה מודע לזה, שצריך לדאוג ולעזור. דבר שני, גם בעזרת השם, אחרי זה גם כמי שירצה, בעזרת השם מתנות לאביונים, שאנחנו כל שנה מחלקים את זה לאביונים, במקום שאתה בפורים תחפש מי זה האביון, אנחנו מכירים, ברוך השם, ויש לנו, הלוואי שלא יהיו עניים בישראל, אבל מכירים ויודעים מלא אנשים שבאמת בפורים אנחנו מחלקים על זה ולמד את זה בו ביום. אתה נותן לנו את זה לפני פורים וממנה אותנו שליח לתת את זה ביום פורים, ובשקט אתה יודע בפורים את המצווה הזאת מאחריך, אתה עשית אותה. וזו זכות גדולה של כל אחד ואחד מאיתנו. בורא עולם יהיה איתנו. רבותיי, יש גם את הדיסקונקי החדשים שיצאו, שכל אחד יכול לזכות בהם ולזכות גם את האחרים, זה דבר גדול. גם לדאוג לעניין של העלונים, מי שמכיר אנשים בעיר הזאת ומחוץ עליה, שיודע שיכול לפעול כדי לזכות עוד בית כנסת שלא הגענו אליהם, אנחנו בשמחה רוצים להגיע לכל אחד ואחד כדי לזכות עוד יהודי ועוד יהודי. סיפרתי, אני לא יודע פה, אם סיפרתי, מישהו סיפר לי, אמר לי, הרב, דעה לך, אני גר, לא יודע באיזה חור בארץ, משהו בדרום, אומר לי, כל שבת היה בבן אדם חילוני לבית כנסת בלי כיפה, נכנס, לוקח את הענון שלך והולך. כל שבת, הייתי מסתכל עליו ככה, עד שיום אחד אני רואה אותו מגיע לבית כנסת עם כיפה ומתפלל איתנו. אומר, הוא היום אחד מהמניין. אתם מבינים? אלון. מושך אותו, משתכל. קורה. נסו לו לב, שתבח שם עולד. ומה אתה עשית באיזה שנייה ששמת לבית כנסת? אנחנו לא מבינים, רבותיי, בעולם הזה אפשר להיות עשיר בעולם הבא בגרוש וחצי, בכלום, בלי כסף, רק מעשה קטן. אז להיות חכמים, להיות סוחרים טובים.